עזה לעזה. ברשותכם, תראו חברים, ספר לנו על מה שקורה בעזה. אני רוצה להגיד לכם שאני באתי לכאן היום, לעדה הדרוזית, לברך אותם לרגל אחד. אני אמשיך מכאן גם לעדה הבדואית, כרגע לאלה של הצפון, שוב לברך לרגל אחד. אני אומר את זה, כי אתגרים ביטחוניים לא חסרים. שאלה על איראן, או שאלה על עזה, או מחר סוריה, או מחרתיים מקום אחר. אני חושב שהמפתח והעמידה של מדינת ישראל וביטחונה זה השותפות של האנשים. ומה שאנחנו רואים כאן בקרב העדה הדרוזית הוא מופת לשותפות. על זה באתי להגיד תודה, את זה באתי להעריך, ולא משנה איזה אתגר ביטחוני יהיה לנו, השותפות היא המפתח האמיתי לעמידה שלנו, ואותה באתי להעריך. אתה מודאג מהמצב? אני לא מודאג, אנחנו כולנו חזקים ויהיה בסדר, ואנחנו נעמוד ביחד בכל מיני. ההסלמה בדרום אולי נזדקק לפעולה צבאית רחבה יותר? היה אירוע בדרום, לא הראשון וכנראה גם לא האחרון, למה? ואנחנו נפעל כשמשהו שצריך לפעול, כמו שצריך לעשות. תודה רבה לכם. תודה. גם قائد كان الجيش العام الجنرال بيني غانتس لزيارتكم زيارت في القطاف الجزئي في بلدة الجزئي كما فهمنا قدم يعني جاء بتقديم التهاني وتبركات بمناسبة عيد الأضحى المبارك ماذا كان لديك تقوله للجنرال غانتس؟ طبعا احنا نثمن عاليا زيارة قائد الأركان للمناطق في بمناسبة العيد ولكن كما هو معروف في هذه المناسبة نستغل وجود قائد الأركان اللي بواسطته ننقل رسالة لرئيس الحكومة وللوزراء ومتخذي القرار في هذه البلاد إنه ممكن قائد الأركان يساعدنا فيها قضية التعليم لأبنائها وأعطائهم الفرصة في تأجيلهم من الخدمة العسكرية حتى كل شخص أو كل طالب بحب يتعلم إعطاؤه الفرصة إنه ينهي تعليمه في أي مؤسسة أكاديمية في هذه البلاد كان جامعات حتى ولو أراد إنه يتعلم في خارج البلاد وقضية الطب مثلا اللي منعاني منها كثيرا كما هو معروف نسبة القبول في بلادنا ضئيلة جدا طلبنا إعطاء الفرصة للي بحب يتعلم في خارج البلاد إنه يكمل تعليمه في الخارج قبل الجيش وبعدها بيقدر يتجند مثل أي شاب قضايا أخرى مثل قضايا القسائم الجنود المصابين والأزواج الشابة اللي بنعاني منها كثيرا طلبنا منه نقل رسالة لوزير الإسكان ورئيس الحكومة لحل هذه القضية المستعصية اللي بنعاني منها كثيرا كان هناك أيضا عدة طلبات وعدة قضايا بتخص شبابنا منها تقدم شباب أيضا في الخدمة العسكرية وأعطائهم الفرصة أكثر وأكثر قضايا اللي بيخدموا 4-5 سنوات وبعدين بيسرقوهم من الجيش هاي قضية شائكة جدا بنطلب إنه ما يكونش هناك تسريح ضباط أو شباب بعد 4-5 سنوات يعطوهم الفرصة إنه يتابعوا في خدمة الجيش وعدم تسريحهم من الجيش يعني نعم وأيضا هناك كان عدة قضايا أخرى اللي طرحناها أمام قائد الأركان نتأمل إنه يكون هناك في استجابة نعم هل كان لديك أخيرا شيخ رسالة للقائد الأركان بصفة قائد الأركان بالنسبة للمنطقة وما يدور في المنطقة طبعا طبعا تمنينا إنه العيد القادم يحل علينا وأعلام السلام ترفرف والجيش يكون جيش للحفاظ على السلام وليس على الحرب وهكذا نأمل أنه العيد القادم إن شاء الله نشوف أهلنا وإخواننا والأوضاع في سوريا والمنطقة تهدأ ونعيد الجميع في أهداف إن شاء الله أما أني بكل عيدات اسمح لرؤيت شرمتها كللي شلخا يشبت ألوف إمد فارس كألوف لتساهم קידמת, עשית, הבטחת, קיימת ואני חושב שאין כמו זה שיהיה אלוף דרוזי במטה הכללי עם כל הכבוד לאחיין היהודים כי אם אין אני לי, מי לי? ואם לא עכשיו, אז מתי? אני יודע שהוא קיבל תפקיד ראוי ואני חושב שהוא יכול להוסיף תרומה גדולה גם לבני העדה וגם למדינה עם ישראל בעוד ימיים יזכור אחד ממנהיגיו הגדולים המנוח יצחק רבין שנרצח על ידי יהודי בן אבלה בצער לי ובצער לי שהמנהיגות היום לא יודעת את תרומתה של העדה הזאת. אדוני,
כבוד גדול לעדה הדרוזית שאתה בא לברך בבית העדה, בית השייח מופק טריף, בית השייח המנוח אמין טריף. אתה בא לברך את העדה הדרוזית בעיד אל-אדחה. אנחנו רואים בבוכה עם כל הצוות המכובד, קציני צה"ל וידידנו הנציג שלנו רמז אחמד, שהוא עושה רבות עם שיתוף פעולה עם ראשי המועצות ועם ראש העדה לקידום העדה הדרוזית בתוך צה"ל, והלוואי שירבו הרבה קצינים כמו רמז, ומאחלים לך גם חג שמח לך ולבני משפחתך. אני לא רוצה להעריך, אנחנו בצה"ל חייבים להגיד, תמיד אנחנו בוכים ומבקשים, אבל הרבה פעמים בצדק, אבל בצה"ל אנחנו מרגישים בנוח, הלוואי שבאזרחות יהיה לנו את מה שיש לנו בצה"ל. בצה"ל אנחנו מרגישים כחיילים שווים בכל התחומים, ואנחנו אומרים לקדם קצינים. אני בטוח ומשוכנע כל קצין שהוא עונה על הדרישות, תקדמו אותו כמו כל יהודי, וזה יש לנו לב שקט. אנחנו נמצאים היום בכל השאלות, ולכן מפה אני רוצה להעביר לכל החיילים הדרוזים איפה שנמצאים חג שמח, וגם בהזדמנות, כי אנחנו חלק מעם ישראל, לכל החיילים בצה"ל במדינת ישראל. כמובן החבר'ה דיברו, אנחנו באזרחות שווים. אני בטוח ומשוכנע שעוד כמה שנים אתה תלך בדרג הפוליטי. אנחנו מקווים שנמצא שם חבר טוב שיעזור לנו, שישמע לנו. אנחנו שם עדיין רחוקים מהשוויון. אנחנו מבקשים ומקווים שבעניין החיילים למצוא קורת גג, יש לנו בעיות עם החיילים, אין חלקות אדמה. בעניין כל המשרדים עדיין אנחנו באחורנית. כמובן יש הרבה דיבורים יפים אצל הפוליטיקאים, אבל אצלנו אנחנו לא רואים את זה, רואים את זה בצה"ל. אני רוצה לקצר, כל עם אתם בחיר ויעתיק כל עבי ואהלו סל. יושבים כאן כמה משפחות שכולות בראשם, אני רואה פה חברים, חלוץ סיירת מטכ"ל, תמיר נבואני, אבא שלו כאן, ואבא של סגן אלוף חסיין עמר מהיישוב, ועוד חברים שאני, יסלחו לי אם אני לא רואה אותם מול העיניים, באמת שאנחנו בימים כאלו נזכרים בהם, ונזכרים במיטב בנינו, מיטב הנוער שגידלנו, ושיש לו המשך, ברוך השם, היום בצבא. ואני מאוד שמח גם ש... לשים דגש, כמי שהיה פעם בכנסת יושב ראש ועדת טל לגיוס החרדים, עליי הסכימו פעם, כולם, גם החרדים, והסתובבתי בישיבות. הלוואי עלינו ברב אלישיב והאחרים שהיו מחכים את השייח, איך משתפים פעולה עם הצבא, איך מעודדים אנשים לבוא לצבא כחלק מהערך העליון של גיוס בנים בשירות בצה"ל, לשמירה על הביטחון, הלוואי ועלינו. אני לא חושב שצריך להעריך את זה, זה לא דבר מובן מאליו, שאנחנו מסתכלים על כל הממסד הדתי, בכל העדות כמעט, כולל בעדה החרדית, על הראייה שלהם ועל הערך העליון והחובה להתגייס בצה"ל, היו צריכים ללמוד מהעדה הדרוזית. וחשוב להגיד את זה, ואני חושב שבשבילנו... נשמע הרבה יותר טוב, עושים לפחות ביחד, ואני חושב שהגיע הזמן לעשות ברית חכמית, וזה מה שאנחנו רוצים לעשות, לפחות בצה"ל, לקדם כמה שיותר את הסדר הלימודים, ולהפוך אותה מברית חיים לברית חכמים בתוך העידן. אני מתנצל מראש עם נושא שנשמע נדוש ונושא תעסוקה, כל פעם אני מעלה את זה, אבל החיילים והקצינים המשוחררים בתוך הצפון יש בעיית תעסוקה מאוד חמורה, מגדיל תופעת האבטלה בצפון, הוסף לכך שאחוז העובדות בקרב המגזר הדרוזי, הרמטכ"ל מגיעות כ-20%, זאת אומרת 80% מבתי האב והדרוזים אין משכורת שנייה. וכשיש אבטלה בראשון, אנחנו מגיעים לאפס באופן אוטומטי. נתון זה משאיר כ-80% מהמשפחות הדרוזיות עם הכנסה אחת בלבד, והיעדר הכנסה זה מצב מחמיר פי מאה. צה"ל וכוחות הביטחון עדיין מהווים נדבך חשוב בגישור על הפערים האלו. ואל לנו להתעלם, אנחנו רוצים להיות משכילים, אבל עדיין אנחנו צריכים את המשרות האלה בכדי לגשר על הפערים. בעדה הדרוזית בצה"ל ובמינהל האוכלוסיות קראו את המפה המכונה, השילוב הטוב ביותר בתוך המשק הישראלי, וזה אני אומר לדרוזים כבר, לא קציני צה"ל והרמטכ"ל שנמצאים איתנו כאן, השילוב הטוב ביותר בתוך המשק הישראלי הוא מעבר דרך הלימודים, השכלה אקדמית מחד ושירות בצה"ל מאידך. שילוב של שניהם, גם שירות וגם לימודים, גם אקדמיזציה וגם שירות צבאי משמעותי, הוא כרטיס כניסה חשוב למשק הישראלי ולהצלחה בכלל. רק לפני 4 חודשים שובצו לצה"ל 3 רופאים דרוזים, יש אחד מסתיים בבת אחד. באמת אני עושה את זה מחום גדול ומכל הלב, ואני אמרתי לכם את זה בשנה שעברה ואני חוזר ומדגיש את זה גם השנה.
תפקיד רמטכ"ל הוא תפקיד קודם כל מבצעי ופיקודי, אבל יש פה לא מעט היבטים ציבוריים, ואני מסתובב בהרבה מקומות, ובכל פעם שאני נפגש עם העדה הדרוזית בסיטואציה כזו, בסיטואציה אחרת, אני תמיד שמח להיות בה. אני מקווה שהמפגשים שלנו ימשיכו להיות או מפגשי חג, או מפגשים ענייניים על נושאים כאלה ואחרים, ולא מפגשים מצערים כתוצאה מנסיבות כאלה ואחרות. קודם כל באמת חג שמח לכם. אני משוכנע שכל מה שאני אגיד לכם עכשיו, לפחות מבחינת התחושה, בוודאי הסכים איתו חברי אלוף פיקוד הצפון וחברתי ראש אכ"א, ואיך שאנחנו בצה"ל רואים את הדברים עצמם. אבל נדמה לי שיהיה לא טוב לא להתייחס בכלל למציאות הביטחונית שבתוכה אנחנו חיים, כי בסופו של דבר זה תכלית יהודנו, זה תכלית קיומנו. צה"ל קיים קודם כל בשביל העניין הזה, לפני שהוא קיים בכל דבר אחר. ואנחנו רואים בשנה האחרונה הרבה מאוד מגמות שמבחינתנו עלולות להיות מגמות מאוד מאתגרות. המשימה הראשונה שלי בתור חייל בצה"ל הייתי טירון, הקפיצו אותנו בלילה, הלכנו לאבטח את השיירה של הנשיא סעדת בבואו לבקר בכנסת בירושלים. והנה לנו 35 שנה אחרי זה, 36 שנה עוד מעט אחרי זה, שהמציאות בדרום היא מציאות משתנה, מגמות שבתוכה. אפשר שבראייה ארוכת טווח יתבררו כמגמות חיוביות, שבו לציבור במצרים, למשקל שלו על כיווני העשייה של השלטון, יהיה השפעה, אין לדעת לאן זה יתפתח. בפועל אנחנו רואים כרגע בסיני מציאות שהולכת ומאיימת, הולכת ומאתגרת אותנו כמעט מדי לילה. והיו לא מעט אירועים לאורך הגבול המצרי, לאורך הגבול בסיני, שאיתם אנחנו, כמדינה, צריכים כמובן להתמודד. הבוקר בעזה, עוד אירוע כנגד חיילינו, שהתמודדו עם אירוע משלשום ונכנסו מכיוון אחר, אנחנו כמובן נתחקר את האירוע, ובאמת נפצע לנו מפקד מגבעתי, אחרי לו החלמה מהירה, ייקח קצת זמן, אבל אני מאמין ומקווה שהוא יהיה בסדר. ושוב, בכל מקום כזה יש שותפות גדולה. אנחנו רואים את הזירה הצפונית, אסד טובח בבני עמו. למעלה מ-1,000 הרוגים כל שבוע. הדבר הזה מקרין גם ללבנון, והשקט שבו אנחנו נמצאים לא בהכרח מתיישב עם מה שאנחנו חוזים שיכול להתפתח, בין שברמת הגולן, בין שבגבול הלבנון, או משני המקומות האלה לכיוון שלנו. אנחנו נמצאים השבוע בתרגיל לאומי, תרגיל עורף לאומי. הסיפור הוא סיפור של רעידות אדמה. המציאות יכולה להיות חס וחלילה של רעידות אדמה, ובסבירות לא פחות גבוהה גם אירועים ביטחוניים שתחייב את מדינת ישראל להתמודדות משותפת עם כל האתגרים. אני חושב שאנחנו צריכים לזכור את זה, שאנחנו באים לדון בכל דבר אחר שלא יימצא. ולמה אני מרגיש נוח כשאני בא לכאן, חוץ מאשר להגיד חג שמח? כי אני באמת מרגיש שהשותפות היא שותפות אמיתית. בין שהיא ברית דמים, בין שהיא... אמרת? לברית חכמים, אני גם אמרתי לשייח שאפשר להגיד ברית דמים, כי דמים זה גם כסף, אפשר להסתכל על זה גם ככה. אבל באמת התחושה שלי שיש שותפות מוחלטת וחזקה ואמיצה ונאמנה. ואני רוצה להביע הערכה מאוד גדולה לדבר הזה, ואני מבקש את דרככם גם להגיד לחיילים, הבית, למי שמגיע, אני מקווה שרובם יעשו את זה, גם חג שמח, אבל גם באמת הערכה מאוד גדולה לשותפות. מכובדי, שמענו על הבג"ץ בעניין החיילים הנמצאים בסטטוס של חוזה נישואין עקד, להפחתת והורדת הסטטוס שלהם.
הנושא הזה הוסדר בין שלטונות צה"ל וראשי העדה מלפני עשרות שנים. הנוהל הזה שימש חלק מההסכם לגיוס חובה בזמנו. מבחינה דתית, אנשים שבאו בקשר עקד הן זוג נשוי לכל דבר ועניין, וההפרדות ביניהם נחשבת מבחינה חוקית ודתית כגירושים, עם כל המשמעויות של הדבר, כולל איסור האפשרות להתחתן יחד שוב לעולם. על כן, יש לכבד את הסיכום בעניין ולהמשיך לשמור על זכויותיהם של חיילים אלה ולא כאילו לקצץ בסטטוס שלהם. מעבר לכל מה שנאמר, אנו חושבים פרסום מסוים של קצינים בעלי דרגות בכירות מבני העדה. אנו מקווים לראות יותר ויותר קצינים בעלי דרגות בכירות בני העדה בשירות הצבאי. לשמחתי, עדתנו התברכה בהרבה קצינים מוכשרים הממתינים להזדמנות. כבוד הרמטכ"ל, הצעיר הדרוזי רואה בשירות בצה"ל מקור לגאווה ובהמשך גם מקור לפרנסה. בהתחשב באבטלה הגואה בקרבנו והמחסור במקומות עבודה בצפון, אנו מבקשים לאפשר המשך שירות בקבע לצעירים ולא לשחררם בשחרור מוקדם. אחרי מספר שנות שירות מועטות, השחרור המוקדם גורם לכעס ותסכול בקרב הצעירים. אנו מבקשים גם שתסייע ותעזור לגיוס חיילים משוחררים למשטרה ולשב"ס, כי אנחנו רואים היום מגמה של גיוס בני מיעוטים, אבל חלק מועט מגייסים מהדרוזים. כבוד הרמטכ"ל, החייל הדרוזי המשוחרר אינו מוצא קורת גג ואין לו היכן לגור, אין חלוקת מגרשים לבנייה שנים רבות. אנו מבקשים שתפעיל את כובד משקלך והשפעתך על ראש הממשלה ושר השיכון למצוא פתרון לסוגיה המטרידה זו. לסיום, אני שוב מברך אותך, הרמטכ"ל, ואת צוות מלוויך על בואכם אלינו והשתתפותכם עמנו בחג חשוב זה. מי ייתן בשנה הבאה נחגוג בצל השלום המיוחל שכולנו מתפללים לבואו. ברוכים הבאים, חג שמח. אהלן וסהלן בג'מיע וכל עאם.